אני שמח באמת לפתוח את השביל שאמור לשרת את הקנועיות של תושבי קיבוץ מגן, שהם היחידים אגב שמשתמשים עם הקנועיות לכיוון נווה אשכול, וחיכינו שנים, באמת שנים, ועד היום הם נסעו על הכבישים והיו לא מעט תאונות. אני מקווה שמהיום עם חניכת השביל אנחנו נעשה עכשיו הדרכה מסודרת, שכולם יעלו על השביל ונעשה מין ממש נסיעה אחד אחר השני עם הקנועיות של מגן. נגיע לנווה ונעשה גם שם המשך יום השתלמות בנושא הזה, ואני מקווה מאוד שזה יפתור לנו את כל הבעיות, ואני מקווה עוד יותר שישתמשו בשביל הזה, וזה לא... אני רוצה באמת להודות למשרד התחבורה ולמועצה על שיתוף הפעולה בנושא חניכת השביל הזה לטובת כולם. זמננו קצר, שמי דדי, נעים מאוד, ואנחנו כבר נתחיל, בסדר? אנחנו נפתח פה בסרט של 10 דקות, סרטון חדש של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. מבחינת החוק, מה אנחנו עושים לגבי קלנועיות? אז קודם כל, הקלנועיות, וזה פנטסטי שיש אותן, הן מאפשרות לנו באמת הרבה עצמאות, אבל הנסיעה היא מותרת רק על שבילים ומדרכות. מתי מותר על הכביש? רק אם אין שביל או מדרכה. עכשיו, בעניין הזה אני רוצה להדגיש שחס וחלילה מישהו נוסע על הכביש בזמן שכבר בנו פה והשקיעו פה לא מעט כסף בשביל הזה, עלולה להיות גם בעיה של ביטוח. ואני עוסק בנושא זהירות בדרכים גם לתלמידי בית הספר וגם לסבים והסבתות שלנו. עכשיו רציתי רק להעיר כמה הערות בנושא נסיעה על הכבישים. אתם יודעים שהיום באשכול יש משטרת תנועה. עכשיו יש לנו משטרה חדשה, ממש ניידת עם הכל, והשוטר שם אמר, נוסע שייסע עם הקלנועית על הכביש, הוא יחרים את זה, אחרי שהוא יזהיר פעמיים הוא פשוט יחרים את הקלנועית, כי הוא לא, אסור לנסוע, כי הוא מעדיף שהקשיש ילך ברגל ולא חלילה יידרס. אז קודם כל אני מודה לכם על ההשתתפות ותודה רבה לכם, ואני מקווה שקיבלתם ולו במעט בנושא זהירות בדרכים, ושיהיה לכם המשך חיים מוצלחים ובטוחים. תודה רבה לדדי ולוויקטור. אני מודה למועצה האזורית ולעושים את הדברים שחשבו עלינו ובנו את המדרכה הזאת לטובתנו וגם לטובת הילדים שהם מסתובבים בכביש הזה, שהוא התחיל להיות כביש מאוד מאוד עמוס ומסוכן. אז תודה רבה. אני מאוד שמח שדואגים לנו ומסבירים לנו איך צריכים להתנהג, כי זה מאוד חשוב. אנחנו באמת אנשים מבוגרים, מוגבלים קצת בשמיעה, בראייה, וטוב שמזכירים לנו, ואנחנו לא כועסים שמזכירים לנו, ואני מקווה שזה יעזור והכל יעבור בשלום. נוכל לבוא הרבה שנים לנווה אשכול ללא תאונות, ללא כל הפרעות. תודה רבה. כאחראית על הגיל השלישי, אני מאוד מברכת את המועצה על כך שהיא פתחה את השביל הזה. אני יודעת שקיבוץ מגן, ככה ניג'סנו למועצה הרבה מאוד זמן, ואני שמחה שזה יצא לפועל. ואכן אני בהחלט מעודדת את האנשים שלנו, לא משנה, לא רק בגיל השלישי, אלא בכלל את אנשי מגן, לעבור למדרכה ולנסוע במדרכה בבטחה, לחצות ולהגיע ישירות לנווה אשכול. זה מקצר את הדרך, זה שומר על בטיחות שלנו. לאחר 2 תאונות שהיו, אני מאוד מאוד שמחה שאנחנו עולים על המדרכה ומגיעים בבטחה גם לאוטובוסים
וגם לנווה אשכול, ואכן גם להצגות שיש. תודה רבה.